שלום. אני אסנת. אני רן. ואנחנו? אסנת ורן. מה נראה לך יותר מתאים לי? תותחן או מגלניק? הקרבי, זה יודע. אני קרבי, אני לא יודע. לא יודע, זה יותר מעניין, זה יותר... לא יודע, קצת אקשן, מה כל השנה פה, אין כלום, כלום לא היה. אתה רוצה את זה? אין לי מושג. התותחני, נו. תשמע לעצמך, מה בא לך לחנך חיילים? אין לי כל הילדי חרא האלה. הם ילדים חרות, את לא מבינה בכלל. אתה גם יכול להיות מאפת פסחנים, נכון? כן, כן, בטח. אתה יכול להיות גם וגם תותחן. הופה, חבר'ה, זהו, תותחנים. חבר'ה, זהו, אז דבר ראשון, מוכנה? 3, 4. היי. היינו צריכים לרשום את זה הפוך. זה הרעיון של אביטל. אני צריך לרשום את זה הפוך כדי שיראו את זה בווידאו, לא? הם יודעים את זה, די. לא, תראי. יודעים את זה. לא, בוא נהפוך את זה. רגע, זה ייקח שנייה. חזרנו. מוכנה? כן. 3, 4, היי! חבר'ה, זהו, אוקיי, מה אתה רוצה שנעשה? מה חסר במכינה? מה חסר? גם לא חסר במכינה. חסר כיף, אין פה כיף במכינה הזאת, כל היום לעבוד, אין כיף. מה עוד חסר? מה חסר? אין זוגות במכינה, זה מה שחסר. נכון, רן ועדי ביחד, כל היום מתנשקים הזמן. ודביקים, בואו נאמר להם, איזה דביקים אתם. מה את אומרת, אולי נעשה עם זה משהו? כן, יש לי רק דבר אחד. חבר'ה, זהו, תודה. I've been 100 miles, or any of 100 styles. It's not about the smile you wear, but the way we make out. When I was an all alone now, nothing but a 2-beach coma. Anybody seen the sky? I'm wide awake now. לפעמים אני מרגיש שאף אחד לא מבין את זה. באמת. כי אין מה לעשות. מי שלא נמצא במקום שלי לא יכול לקלוט מה עובר עליי. בבית נגיד. אני מספר להורים, לחברים, אבל הם לא יכולים להבין. בצבא. הם במסגרת אחרת, בראש אחר. אבל איכשהו את מבינה. זה אחד מהדברים שאני כל כך אוהב בך. אני אוהב אותך. חבר'ה, זהו, תודה. ברוכים הבאים למרכז השירות לסימן מידע. להתייתנן. לתשומת לבך, השיחות במוקד יוקלטו לצורכי הדרכה למוקד התודעה הקדמית לעצמאית לאחר יום חיוב למקד. למוקד התודעה להנקי שפט. רק 2, מאנגלית. היי! 316 475 97 20. כן, אני רוצה לבדוק, כן, תאריך גיוס. חבר'ה, זהו, תודה. ספור, תביא סיגריה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. קפה,
חברים. טוב, לא, רגע, וגם אני ראיתי את אדר. איפה אדר? ראיתי את אדר. היה בסדר. אני גם הלכתי לים. הלכתי לים ביום שישי, שכחתי לספר. נכנסתי למים, היה קצת קל. מה עוד, מה? אני גם... טוב, אז חזרתי הביתה ביום שישי בערב נכנסנו כמה חברים בבריכה, פרצנו כזה מעלינו מעל הגדר, ואז החבר השווה שלי נפל על הרצפה, אני הלך כזה. זה היה מצחיק. חבר'ה, זהו, אלוהים יש אחד, רק הוא לא טועה. מה אתה חושב על זה? מה? מה אתה עושה? Listen to me what I said. Try to get it through your head. A little bit of circumstance and a chance to make out. Living in a citadel, it's hard enough to be yourself. Waiting for the bell to toll and I'm wide awake now. It must have been 100 miles or any of 100 styles. חבר'ה, זהו, It's not about the smile you wear,